שלך. מה שלי. בוא תראה, מחר צפויה להיות, אמורה להיות הפגנה מול הפרקליטות בתל אביב. כל מיני חבר'ה, כמו יגאל מלכה, אסנת זוהר, שאנחנו מכירים חבר'ה מהליכוד ועוד אנשים. הפגנה חשובה מאוד. הפגנה מאוד חשובה שאומרת, אל תיגעו בלוחמים שלנו. שומרים עליהם הדבר הכי פשוט. כאל אייסמן, הפרקליט הראשי, שהוא... אני לא יודע איך להגיד את זה, אני צריך לשמור על לשוני. לשמור, תשמור. לשמור. אני חושב... אלא אם כן אתה רוצה עוד טור בארץ. אתה מקבל בזמן האחרון, עליי לא כותבים מילה, אני כבר קצת מתבאס. אתה מבין? הראל, כי אני הולך עם עצמי. אתה הולך עד עשרה. אתה כל הזמן... אני טיקי טקה. טיקי טקה. כן, כן, כן. דבר, פרלה. בקיצור, זו הפגנה חשובה. חבר'ה, הם פריירים. כי בניגוד לשמאל, הם מבקשים רישיון. מה המשטרה אומרת להם? לא יתאפשר לעשות את ההפגנה מול הפרקליטות. אפשר לעשות אותה, אתה יודע איפה? איפה? באזור הבימה. אה! תבינו, הפרקליטות נמצאת במקום אחד. ליד קפלן. ליד קפלן. הבימה, אפשר גם לעשות את ההפגנה נגד הפרקליטות באילת. נכון. זאת אותו הדבר, למה לא? אפשר באייפל. אני זוכר שאני באתי לשדר ליד הבית של לפיד. כן. לקחו אותי לכיוון רמת אביב, אמרו לי, אתה יכול לדבר פה. כלומר, שוב, אנחנו נגיד את זה עד אין סוף. כשהשמאל רוצה, הוא מפגין על הבית של נתניהו, עם רימונים, עם פורץ גדרות, שהימין רוצה להפגין מול הפרקליטות. מאיימים עליהם גם. מאיימים עליהם. כן, אתה, זה חלק מהעניין. אימו עליהם. אם בכל זאת תבוא, נלקח לכם את הציוד, נעצור אתכם וזה. מה אתה למד? מה אני מלמד פה? אתה הייתי הרבה שנים. מה אני כל הזמן אומר? מה אתה למד מזה? מה אני אומר? אכיפה בררנית היא רשע. ואכיפה בררנית במדינת ישראל היא לא בג, היא הפיצ'ר. ככה זה עובד. אבל איך בנט, סליחה שאני חוזר מקודם, בנט שרצה להיות, היה ראש הציונות הדתית. איך הוא יכול ללכת עם בן אדם שככה מדבר על הציונות הדתית, ליברמן? תסביר לי. אתה אומר בנט יכול הכל. נערת הגומי? תאמין לי, נדיה קומונצ'י פריירית לידו, איזה גמישות, כן.